להתלבש על האהבה שאני רואה פה מסביב. הם יוצאים ונפרדים והוא בוגד ואז הולך לחברים בזמן שהיא בוכה בלילה, לא כלל, לא אכפת, אז הוא יוצא עם מישהי אחרת ועושה לה אותו דבר. אז מדהים, עד כמה זה כל מה שעליו אתם חושבים. אני בוחרת לראות יותר בחיים, וזה לא בגלל שאף פעם לא הייתה לי אהבה. טוב, אולי זה כן. אז בחיי הרווקות אני לא צריכה שום גבר שייתן לי עוד רצון למות.